יין חזק כמו ששתה פעם אחת הבעל שם טוב, אי אפשר לשתות בפני חוזקו. היין נקרא יין קרוש שנוטף מן הענבים, וכשמערבים מנו בכוס 2 או 3 טיפות קטנות, אי אפשר לשתות בפני חריפותו. את היין הזה היו מחזיקים בבניית וולחיה. בהקשר זה, מספר מעשה מפים, המדגיש ביתר שאת את העירת שמיים שהייתה לבעל שם טוב הקדוש. בעת שעותו, בבית בבניית וולחיה, ביקש בעל הבית לכבד את הבעל שם טוב. הוא מזג לו כוס קטנה מהיין החזק. כשתם הבעל שם טוב את המשקה, פנה לבעל הבית בשאלה, הלא אינך טוב, אם כן, למה הכוס שלך קטנה? השיב לו בעל הבית, שיש סכנה לשתות כוס גדולה בפני חוזק היין. אמר הבעל שם טוב, אין אני מתיירא מזה. הבינו בני הבית שלבעל שם טוב הקדוש יש כוחות רוחניים והמשקה אינו משפיע עליו כמו על אחרים. לכן נתנו לו כוס גדולה ושתה את כולה. לפתע, נעשו פניו אדומים וכל שערותיו עמדו ממש כמו אש, וכולם נבהלו מאוד. אך פלא התרחש, הבעל שם טוב הביא ידיו על פניו ופגה השפעת היין לחלוטין. פלו הסובבים, כיצד ייתכן כזה דבר? אז הסביר הבעל שם טוב, ידוע שיין קשה פחד מפיגו. הכוונה לפחד רוחני מהתבוננות מעמיקה בגדלות השם, הוא זה שמפיג את השפעת היין. במשיך הבעל שם טוב, כאשר התבוננתי בגדלותו של השם יתברך, נפל לי פחד ורעדה של יראת שמיים. לכן הפיג הפחד את השפעת היין לגמרי. כלומר, היראת שמיים של הבעל שם טוב גברה על חוזק היין.